אקונה מטאטה. איזה משפט מדהים. אקונה מטאטה. לא טירוף חושים. שלא תדאג עוד עד לסוף הימים. תסגל לך תורת חיים. אקונה מטאטה. אקונה מטאטה? כן, זה המוטו שלנו. מה זה מוטו? לא כלום, שלא ימות מהמוטו. שמע, ילד, שתי המילים האלה יפתרו את כל בעיותיך. נכון מאוד, קח את פומבה למשל. כן, כשפומבה היה צעיר. חזיר יבלות צעיר. יפה מאוד. תודה. הריח שהפיץ היה יום ונורא, כל חיות הסוואנה הסתלקו במהרה. נשמתי רגישה, אך אורי גס ואב. זה מכאיב שקרוביי לי מפנים את הגב. והוא הבושה! הוא הרגיש כה השם! עוד החליף את השם! השם לא השם! ותמיד כה סבלתי! איך המרגש? בכל פעם ש... היי, פומבה, לא לפני הילד. או, סליחה. אקונה מטאטה, זה משפט כה מדהים. אקונה מטאטה, לא טירוף חושים. שלא תדאג עוד עד לסוף הימים. כן, שיר, ילד. תסגל לך תורת חיים. אקונה מטאטה. ברוך הבא לביתנו הצנוע. אתם גרים כאן? גרים איפה שבא לנו. כן, הבית הוא איפה שאתה נמצא. יפה כאן. אני רעב. אני כל כך רעב שהייתי טורף זברה. נגמר לנו מלאי הזברות. מלאי הילה? היא פה? לא. תקשיב, ילד, אם תחיה כאן, תצטרך לאכול כמונו. היי, זה נראה מקום טוב לגרד ממנו משהו. פוי, מה זה? תולעי, מה זה נראה לך? איך, גולי. טעם של אוף. מלוכלך, אבל די מסביע. זה מעדן נדיר ביותר. חריף, אבל לא יותר מדי. אתה תאהב את זה. אני אומר לך, ילד, זה כיף חיים. אין חוקים, אין התחייבויות. זה יש מילוי לפנים. ומעל הכל, אין דאגות. ובכן, ילד? בסדר, אקונה מטאטה. מלוכלך? אבל מסביע. בדיוק.